אני רוצה להראות לכם באיזה שטיפות אני רוצה להשתמש על גוונים שעשיתי בטון 8-9. קודם כל אני אקח את הקליר של מטריקס, הוא נותן קצת ברק, נותן בוסט לצבע. אני אקח את ה9GV שהוא גולד וויולט. בגלל שיש לי חלקים שהם צהובים בשיער, אז ויולט, הסגול בעצם מבטא לי את הצהוב. וה-G שזה גולד, גוון זהב וגוון חמים. אנחנו היום הולכים על גוונים שהם יותר חמים. יש לי פה בערך 15 גרם, אני אשים את כל ה-15 גרם. ויש לי את ה-10A. A זה אשי, ויש פה טיפה אפור. הוא ינטרל לי יותר את החלקים הכתומים בשיער. ממנו אני גם אשים בערך 15 גרם, אולי טיפה יותר. מה שבעצם קורה כשאני מערבבת אותם חצי-חצי, אני מביאה אותם לגוונים בטון 8.5 בערך, שזה בערך הטון שאני רוצה שיצא. ואם לדוגמה יש לי פה 40 גרם מהקליר, אני בדרך כלל שמה גם 40 גרם. הסיבה שאני בעיקר מערבבת כמה שטיפות ביחד, כי תמיד שאנחנו נחדש גוונים שהם משנים, יהיו לנו כמה גוונים בשיער. עכשיו זה בסדר, זה מעולה, אני אוהבת את זה שיש שילוב של 2-3 גוונים בשיער, זה נקרא בליאז' שהוא נורא טבעי והוא נראה כמו ציור. לכן אני בוחרת להשתמש בכמה גוונים בשטיפות, שכל גוון, כמו לדוגמה ה-G, ה-V, ה-A, יבטא לי גוון אחר שיש לי כבר בשיער מגוונים ישנים או גוונים חדשים. כמובן חמצן 3%, אני אוהבת לעבוד 1 על 1.5. וזהו, רוצים לראות את התוצאה?